ברוכים הבאים וברוכות הבאות ל-BA בחינוך וחברה. אני חלי ואני ראש החוג ואני סגנית דיקן להוראה בפקולטה למדעי החברה והרוח. ה-BA אליו אתם עתידים להצטרף הוא BA מיוחד בישראל, הוא ממוקד בחינוך הבלתי פורמלי, אבל הוא אוחז בשתי רגליים יציבות, אחת בחברה ואחת בחינוך. הוא לוקח את הערכים החברתיים ומנחיל אותם לעולמות החינוך. והוא בוחן את עולמות החינוך ובעיקר את החינוך הבלתי פורמלי דרך הערכים החברתיים שלנו. ואתם תראו את זה לאורך כל התואר. אם אני רוצה ככה לייצר לכם מפה של מה שאתם הולכים ללמוד בתואר הזה, אני אחלק את הקורסים לכמה סוגים. סוג אחד הוא הקורסים של הידע, ידע תיאורטי, על פסיכולוגיה וסוציולוגיה של האדם, איך אנחנו מתנהגים בחברה ולבד, איך אנחנו מתנהגים בחברה מרובת תרבויות, כמו שאנחנו חיים בה היום, ועוד כל מיני תיאוריות וגישות ומודלים שמסבירים לנו את ההתנהגות. כמו למשל, אני אשאל אתכם שאלה. 14 ילדים ובני נוער עומדים על חוף הים. 5 מהם רוצים לקפוץ למים. כמה לדעתכם נשארים על החוף? קרוב לוודאי שאתם אומרים, אנחנו לא בחוג למדעים מדויקים, אז כנראה שלא מדובר ב-14 פחות 5. נכון, אבל כמה באמת ייכנסו לתוך המים, אנחנו לא באמת יודעים. כי מי שלומד מדעי החברה יודע שהפער בין הרצון שלנו לעשות משהו, או ההחלטה שלנו לעשות משהו, ועד שאנחנו עושים אותה, חולפים כמה דברים בדרך. מה חולף שם? ואיך אני עוזרת לבן אדם להגשים את ההחלטה שלו, או למנוע ממנו להגשים את ההחלטה שלו, תלוי באיזה סיטואציה מדובר. אלה דברים שאנחנו נפתח לאורך התואר. סוג שני של קורסים הם כמובן הכלים. איך אני עושה את זה? איך אני מעוררת מוטיבציה? איך אני מעוררת מוטיבציה לאנשים בקבוצה? איך אני מנהלת? איך אני יוצרת תקשורת ובונה אמון עם אנשים או בני נוער איתם אני רוצה לעבוד ואותם אני רוצה להנחות ולהדריך. הסוג השלישי של הקורסים הם קורסי התמחות. יש לנו שתי התמחויות עיקריות בתואר. אחד, אנחנו ממוקדים בנוער בסיכון. ואנחנו נלמד קודם כל מה זה נוער בסיכון ומי מגדיר את הנוער כנוער בסיכון. האם ההגדרות האלה תמיד נכונות ועובדות? שאלה מעניינת. ואחרי שהגדרנו, איזה כלים יש לנו לעזור להם? מה המאפיינים שלהם? ועוד ועוד דברים שקשורים בנוער וילדים בסיכון. התמחות נוספת היא על אנשים עם מוגבלויות. איך אנחנו גורמים להם להיות חלק מהחברה? לאורך שנות ההיסטוריה, אנשים עם מוגבלויות היו מודרים מהחברה. היה להם מסגרות משלהם. והיום אנחנו מבינים שהם חלק מאיתנו, ולרובנו יש איזושהי מוגבלות, איזושהי לקות. אז אנחנו נלמד על הלקויות האלה, ונלמד איך מתפקדים עם לקויות כאלה, ואיך אנחנו כאנשי מקצוע יכולים לסייע להם להרגיש חלק מהחברה. יש גם התמחות של חינוך וספורט, ואליה מגיעים מיד בהתחלה, ושם מתמקדים בכל מה שתיארתי כרגע, אבל דרך הספורט. וגם לומדים כמה קורסים על פיזיולוגיה ואנטומיה וכדומה. התואר שלנו מלווה אתכם במסע מרתק אל עצמכם ואל החברה, ואיך ומה אנחנו עושים את זה בעולמות החינוך. לאורך התואר יהיה לכם סדנאות שיעזרו לכם למצוא את החיבור בין האני שלכם ומה שאתם מביאים איתכם לבין העולמות אליהם אתם רוצים לצאת בשוק העבודה. איך אנחנו הולכים לעשות את זה? זה לא פחות חשוב. אנחנו הולכים לעשות את זה בהתחלה בלמידה מרחוק. למידה שהיא דרך המחשב, אנחנו נלמד אתכם איך להתחבר אלינו, ואנחנו המרצים כבר למדנו איך להתחבר אליכם, ואנחנו נהיה שם ונלמד אתכם, וזה יכול להיות אפילו מהנה. ואם אתם לא מצליחים או לא יודעים, תשאלו אותנו, אנחנו פה גם בשביל זה. לא להתבייש, כי לא הביישן למד. מאוד חשוב לי שתבינו שאם מערכת הבריאות תפתח לנו את האפשרות ללמד באופן פרונטלי בכיתות, אנחנו ערוכים גם לזה, ולכשיגיע הרגע אנחנו ננחה אתכם איך זה יקרה.
זה יקרה באופן היברידי, כשחלק מהכיתה תגיע וחלק יישארו בבית מזום, מי שבסיכון, מי שלא יכול לבוא, והכיתה מצולמת ומוקלטת. מאוד חשוב לנו שתשמרו איתנו על רצף למידה, על רצף של תקשורת. אז אנחנו פה כדי לסייע לכם לעשות את זה. וביום האוריינטציה שאתם מוזמנים אליו, תלמדו גם על האנשים שיכולים לעזור לכם, אבל המרצים תמיד פה בשבילכם. ומשהו אחד קטן לסיום. יש אמרה ידועה שהעולם הוא במה וכולנו שחקנים. אם תלכו אחורה ותבדקו היטב, זו אמירה של שייקספיר, ממחזה מאוד עתיק, והוא כתב אותו טיפה אחרת. הוא כתב, העולם הוא במה, וגברים ונשים בו הם רק שחקנים. תפקידו של שחקן זה לקבל תסריט, ולעקוב אחריו, ולמלא את תפקידו בתסריט. התפקיד שלנו, פה באונו בכלל, ובבי-איי בחינוך וחברה, זה לעזור לכם לכתוב את התסריט של חייכם. לא למלא תפקיד שמישהו אחר יעד לכם, אלא התפקיד שאליו נולדתם ואליו אתם מוכשרים ואותו אתם רוצים למלא. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נעשה את זה ביחד, אבל את הצעד הראשון כבר עשיתם, נרשמתם והגעתם, ולכן אני מאחלת לכם ולנו הצלחה מרובה עם הנאה ולמידה משמעותית. תודה רבה ושנה פורה ומוצלחת.